נו, אז איך הולך עד עכשיו? איזה שכבה מצוינת שיש לי? מצוינת. מצוינת. בוקר טוב, אנחנו מתחילים בבחינה, שעת התחלה 10:15, שעת סיום 12, כל התיקים בקרבת הקיר, טלפונים בתיקים. בהצלחה לכולם. בהצלחה. זה המבחן הכי קל שהיה לי בחיים. איזה יופי, בהצלחה. תודה רבה. סיימת ממש מהר את הבחינה. האמת שיכולתי להגיש 5 דקות ו32 שניות קודם. מה הכוונה? תראה, מבחן שכבתי הוא לא מבחן של ידע, הוא גם מבחן של סינכרון. אם המורה מחלק את הטפסים ב10:15 והתלמיד האחרון מקבל את הטופס ב10:17 דקות, נוצר פער של 120 שניות של חוסר צדק אקדמי. אני אישית מתחיל לענות רק כשהשעון מראה 10:20 עגול, בשביל הפרוטוקול. מה אפשר שירותים? כן, אתה יכול. אני רואה שיש את האורחות חוקים של הבנים. מה לעשות? אנחנו כל היום עסוקים ללמוד. כל הסטרס מתנקז במבחן. וכשאתה בסטרס כזה גדול, אתה ישר רץ אבל עם תואר כזה ארוך אתה בזבזו זמן יקר של המבחן. אני לא דואג, יש הארכת זמן. ראיתי שאתה 1 ואתה 3 פנויים אבל. אני רוצה לדעת איך הייתם בשיעור שלי. מה נעשה? היינו צריכים ללמוד למבחן בחקלאות. ולא הייתה כיתה פנייה, אז למדנו בחוץ, למרות שהיה חם. מה זה חם? נטפנו. רלי, את יודעת כמה מקצועות חשוב לנו. אני שמחה לשמוע שהשיעורים שלי מעניינים אתכם. כל פעם שאתם נתקלים בבעיה, אתם מוזמנים להגיע ללמוד אצלי פרטני במשרד. וואי, מזל. אז בואו. בואו אליי, נשב ללמוד. לא. רק להרוס יודעת. אני לא מאמין. זהו, הלך עלינו. מה ללמוד עכשיו במשרד שלה? לא עדיף לכם אם יכולים ללמוד בשמש בחוץ? איזה בחוץ? נראה לך ללמוד בחוץ? אנחנו חותכים מהרכבים. למה? לתפוס לו בצהריים. טוב חבר'ה, ושיעורי בית זה עמוד 168, 171. אני מבקשת לעשות כל התרגילים ליום שלישי. אלה, תום שלישי של סופים. טוב, בסדר. חבר'ה, אז יום רביעי. אי אפשר יום רביעי, יש לנו כושר קרבי. טוב, אני נמצאת ביום חמישי, אז תגישו לי את זה בבקשה ליום חמישי. ערב חמישי אפשר, מתארגנים לסופש. חבר'ה, נו באמת, אני כבר לא יודעת מה לעשות אתכם. אז תגישו ביום ראשון. יש לי מישהו בעיה עם זה? המורה, אפשר להגיש עכשיו? הכנתי את המטלה לפני שבועיים לפי הסילבוס שנשלח בטעות במייל של מזכירות. איזה צדיק.
די, אני אגיד אותך. אני מקווה שעבר לכם שפע של יום. תחזרו מחר, כן?